עד לאחרונה, האירוע שהתקיים אמש היה בלתי אפשרי. משה פייגלין היה מוקצה בליכוד ובנימין נתניהו ניסה להיאבק בו בכל דרך. אבל עכשיו פייגלין הוא אחת הדמויות המשפיעות ביותר במפלגה, והעובדה הזו באה לידי ביטוי בחתונת בנו, אמש, נדב פרי, מביא את התמונות. מישהו עוד היה זקוק להוכחה על כך שמשה פייגלין הוא בגדר קונצנזוס בתוך הליכוד, התמונות האלה ודאי מסבירות את הכל. וזה אחר זה הם באו אמש לחתונת בנו, עושים כבוד לאיש שעל פי חלק מהערכות שווה לבדו 9,000 מתפקדים בתוך הליכוד. ראש הכנסת היה, וגם רוב השרים הבכירים, החל מיובל שטייניץ וגדעון סער, וכלה בסילבן שלום, ישראל כץ וגלעד ארדן, וכמובן בלי להזכיר את יתר חברי הסיעה בכנסת שבאו בהמוניהם. תודה לכם. בשבוע שעבר הובך קשות ראש הממשלה, שצירים בוועידת הליכוד, חלק גדול מהם אנשיו של פייגלין, מחו נגדו, והכשילו את כוונתו להיבחר לנשיא הוועידה. נתניהו אמנם לא הגיע לחתונה, אבל הימים שבהם יכול היה לכפות על אנשיו להחרים את פייגלין, חלפו לבלי שוב. הוכח כבר לאחרונה, כשמנהיגות יהודית, התנועה שלו, ערכה כנס גדול בהשתתפות בכירי ליכוד רבים, וזה בא לידי ביטוי גם אמש, בין הריקודים והתור לבופה.